תת הסבר חשיפת המצודיים, הכל כתוב יפה ומסודר, התקופה הבריטית, אחרי כן, אחרי הקמת המדינה. 91-96, למעשה אני זוכר את זה בכל מההיסטוריה שלי כמדריך צעיר, שהיו פה רק שני אולמות. ואז עוד אולם ועוד אולם, ואז נכנסו לכיוון בית החולים, כביכול המבנה המרכזי, וכאן. זו המצודה האוטומנית, בית הכלא לשעבר. לבית אסורים. היסטוריה של אקו בכלל. הסקלול המצלבני פה, עבור לאט לאט, כל מיני כיתובים. אף אח אשר רצח אחר לא יחשו כרך עבירה ולא רשותו של ראש המסדר. הרוצח יושם בכלא עד להוראת ראש המסדר. אז אנחנו במקום הנכון.